עונת מסיק הזיתים החלה השנה באוקטובר. חצי מיליון פלסטינים התלויים בעצי הזית למקור מחייתם מקווים לעונה מוצלחת. שתי בעיות עיקריות עומדות על הפרק בתקופת המסיק, אלימות מתנחלים וגדר ההפרדה. יש ביזה של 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 הזיתים, קורטים מסים, שורפים מטעים, עשרות ועשרות מקרים בכל שנה של התנכלויות של מתנחלים. אלימות המתנחלים המתבטאת בערס עצים ותקיפת חקלאים מועצמת על ידי עמידתו מנגד של צהל, אשר אינו ממלא תפקידו בהגנת החקלאים, זאת בניגוד לפסיקת בגץ. גדר ההפרדה מנתקת חקלאים רבים מחלקותיהם וכופה עליהם לבקש אישור בכל פעם שהחקלאים רוצים להגיע לאדמות. In this season, they're facing the problem for their permit. Some of them they refused. Most of the family they refused. בנוסף, חלקים נרחבים של הגדר הוקמו על אדמות שהופקעו, דבר שהקטין מאוד את החלקות החקלאיות. בוקר אחד ביוני 2006, קמחה דרישתיה לגלות כי במהלך הלילה ניסרו מתנחלים את 45 עצי הזית בחלקתו והחריבו כתריסר גפנים. כל הזיתון שדיד, 2006 קטעו לכל הזיתון, עמדי 20 דולום. 15 דולום רוחם טריק, 182 זיתוני. ביקור בבית משפחת אשתיה חושף את המשמעות הכלכלית של הרס עצי הזית. משפחה פלסטינית ממוצעת מוציאה יותר מ-50% מהכנסותיה על מזון. לאבא שלי, אדמה מן סבתא שלי או אבא שלי, ولي زي طابو من تركيا كل خلقه زيتين بجيل של 30 سنه بערך كرتوله وكرتوه تام ما في كسف فيش يعني ضعيف كري كثير فيش كسف كسف ما فيه احنا البكاله معتمدين على الزيتون والزيتون قطعوه על פי ארגון יש דין, מבין 162 תלונות שהוגשו מאז 2005, רק מקרה אחד הסתיים בכתב אישום. בו בכניסה, באו עליי 15 מתנחל. אני הרביסו לי על הטרקטור, שברו הטרקטור שלי. אני לבד, אני לא יכול בו לעבוד. לא לחרוש ולא לכתוב זיתים. למה זה מסוכן מהמתנחלים? לעתים תכופות, פתרונו של צהל לאלימות הוא הכרזת שטח צבאי סגור באזורי המסיק. ובהקשר הזה בית המשפט מתח ביקורת חריפה מאוד על כוחות הביטחון שמוציאים צווי שטח צווי סגור שמופנים כלפי הפלסטינים כדי להגן עליהם מפני אלימות המתנחלים. בית המשפט פסק שאם המטרה היא למנוע התנכלויות של מתנחלים, אז הצווים צריכים להיות מופנים כלפיהם ולא כלפי הפלסטינים כצעד מניעתי. אוזלת היד של צהל גררה פנייה של ארגוני זכויות אדם לפיקוד הבכיר של צהל בדרישה שימלאו תפקידם. בכדי להגיע למאות הדונמים של אדמה חקלאית שנותרה מחוץ לגדר ההפרדה, נדרשים החקלאים לבקש אישורים מן הצבא. We need a lot of workers because we have many many trees and one of the main problems to have our workers are the permits. בכדי לקבל אישורי מעבר, נאלצים החקלאים להתמודד עם מסכת בירוקרטית של מסמכים. If you have all these documents, it's supposed that you will have a permit. But many of us have all these documents and don't have the permit. Don't deprive us from our rights to come to the land. הפקעת אדמות, אם לשם בניית גדר ההפרדה, סלילת כבישים למתנחלים או הרחבת התנחלויות, היא גורם נוסף המקשה על החקלאים להתפרנס בכבוד. בחלקה כאן אתה יכול לראות את הכביש, החלקה שלו היא למעשה ממשיכה עד לצד השני של של הכביש, בצד השני זה גם כן החלקה שלו. על ידי זה שעשו כאן את הכביש, לקחו לו 180 עצים. פעילותה של קואליציית המסיק ונוכחותם של מתנדבים בשטח מאפשרת צמצום ניכר של אלימות פיזית מצד המתנחלים. לא פעם משמשים הישראלים כמתווכים ומרגיעי מתחים גם ביחסו של הצבא כלפי הפלסטינים. Internationals come here, they're an international presence. It prevents the settlers from coming down and causing problems while people are just trying to pick their olives and make some money and, you know, get on with their livelihood. For Israelis, I think it's important for them to come here because
the Palestinians see that they're aware of their situation, you know, and they want to help them, and they, you know, they're almost embarrassed of people that make their lives more difficult, so they're coming just to make a small contribution to make their lives that much easier. בימים אלו מסתיימת עונת המסיק על כל הקשיים הכרוכים בה. תודות למתנדבים ולארגונים השותפים לקואליציית המסיק, מובטחת השנה פרנסה לחקלאים.